בוקר טוב. כאן רות. הפעם לא התאפרתי ואני לא לפני המצלמה. עמדתי בבוקר מול הארון וחשבתי, רגע, מה אני עושה עם המגבות האלה? בלי. מה לזרוק, לתת למישהו? אמרתי, את יודעת מה? אני יכולה להכין למטבח מחזיקי סירים. מה עושים? דף של... איזה בלגן, סליחה, כן? אבל עובדים פה? דף של A4 אנחנו מקפלות למשולש וגוזרות את היתרה. יש לנו ריבוע. מהריבוע הזה גוזרים ריבוע מהמגבת וגוזרים עוד 4 ריבועים של בד. רצוי שיהיה מאוד מאוד דק באותו גודל. ואז עושים סנדוויץ'. זאת אומרת, מניחים את הצד הלא יפה של הבד כלפי המגבת וגם את הצד הלא יפה של השכבה השנייה אל המגבת, ותופרים כאן סביב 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 ממש קרוב לשוליים. וזה על מנת לייצב את השכבה העבה הזאת, כי נצטרך להמשיך ולתפור אחר כך עוד שכבות ואנחנו לא רוצות שמשהו יברח לנו. אז אני הולכת לתפור ואני אחזור לחלק השני. חזרתי, תפרתי סנדוויץ' שמורכב משתי פיסות בד שהצד היפה שלהם פונה כלפי חוץ, וביניהם יש שכבה אחת של מגבת. בנוסף, תפרתי סרט כאן על הפינה, על כל דופן מאוד קרוב לפינה. הסרט הזה יהיה בהמשך המתלה. אחרי זה התחשק לי לעשות עוד אחד, ורציתי שהוא גם יהיה מעניין. גזרתי ריבועי בד באותו גודל בצבעים אחרים. גזרתי 2 ריבועים בירוק עם נקודות לבנות, עם ירקות ועם פרחים. כל ריבוע גיהצתי לחצי. זאת אומרת שכאן יש לי כפל ופה יש לי שוליים. ועכשיו מתחילה ההרכבה. אני לוקחת ריבוע אחד ומניחה אותו ככה שהכפל הוא באמצע, השוליים הפתוחים נוטים לכיוון השוליים של הסנדוויץ'. עוד ריבוע, מניחה אותו, עוד ריבוע, ואז כשאני רוצה להניח את הריבוע האחרון, הוא מכסה לי את הכל. אז אני אניח אותו פה למעלה, רגע, ככה, אני אקפל אותו לרגע, אחשוף את הירוק של הנקודות, אטמין את החלק הזה מתחתיו ואחסה. ועכשיו אני אלך למכונת התפירה ואני אתפור תפר במרחק של 1.5 סנטימטר סביב סביב סביב. כן, לא צריך להשאיר פתח. לסגור בתפר שלם סביב כל הריבוע. חזרתי. אחרי שתפרתי סביב סביב במרחק של 1.5 סנטימטר, גזרתי את השוליים. השארתי ממש 2 מילימטר קרוב לתפר. בשלב הזה, אם את מרגישה שאת מוכרחה, אפשר לעשות תפר זיגזג מאוד קרוב לתפר ולסגור את השוליים. אני לא אעשה את זה, אני חושבת שהוא מספיק חזק ככה. תפרתי אותו עם תפר יחסית קצר, והוא יחזיק את כל המסה. הדבר האחרון שנשאר לנו הוא להכניס את האצבעות ולהפוך את המוצר לצידו השני, ככה שהתפרים לא ייראו. השוליים נחבאים כאן באיזשהו מקום, אי אפשר להגיע אליהם, הם לא יתחככו, הם לא ייפרמו, לא יקרה להם שום דבר. זה המוצר הסופי שלנו. אני מאוד מרוצה ממנו, לא חשבתי שהוא יצא כל כך מתוק. אני הולכת להכין עוד כמה כאלה, לצרף צנצנת ריבה ולתת אותם בתור תשומת לב לפסח. אז מעניין אותי לדעת מה את חושבת. תשאירי לי בבקשה תגובה כאן למטה, ושיהיה לכולנו חג שמח. להתראות.